בוקר טוב, מה שלומכם? אני מחפשת את דוד בן גוריון, אני לא מוצאת אותו. מה זה הדבר הזה? זה סלפי? איך עובדים עם זה? תראו, אני קניתי תיק חדש. רק שנייה, אני לא מסתדרת עם להחזיק את כל הדברים, רק רגע. בבקשה, איך התיק שלי? בבקשה, כן. טוב, אני לא מוצאת את דוד בן גוריון. יש לי רומן, אני אגיד לכם עם מי, אני אתן לכם רמז. עם דוד רמז. בכל מקרה, 1964, אני התחלתי להיות ראש הממשלה, אבל... 69 זה היה, כן. בכל מקרה, אני לא מוצאת את דוד בן גוריון, איפה הוא? היי שי, מה העניינים? מה קורה? מה נשמע? אז אני רוצה להגיד לך משהו. היי ג'רמי. שימו לב, היום יום העצמאות, אנחנו חוגגים את יום העצמאות. תראו דגלים. טוב חברים, אני לא מוצאת את דוד בן גוריון. אני לא יודעת עם מי הוא הלך. יפה לי גולדה. יפה לי. גולדה. גולדה! גולדה! אני לא מוצאת את הסיגריה שלי. סיגריה. לא מוצאת לו את הסיגריה. ולא את דוד בן גוריון. ויש לי... דוד רמז. טוב, אני מחפשת את דוד בן גוריון. בוא נראה מה אני מוצאת פה. נחפש. יש לי ועידת פסגה. בוקר טוב. אז אני מ-1974 חיפשתי תיק חדש ולא מצאתי תיק. זה תיק לחפש תיק. בכל מקרה, איך הבגדים החדשים שלי? שימו לב. אני אמשיך. דוד! הוא לא נמצא פה. אני חייבת למצוא את דוד. גברת, אתה קורא לי גברת. סליחה, גברת ראש הממשלה, כן? סליחה, איך עוברים פה? אוי, אני נתקעתי פה בדרך, הם לא מזהים אותי, אני מ-1969, איך הם יזהו אותי? אני צריכה איכשהו לעבור פה, לא הולך לי. אני מאחרת לוועידת פסגה, אני לעולם לא אגיע לוועידת פסגה. סליחה, אדוני, איך עוברים פה? סליחה, איך עוברים פה? איך עוברים פה? לאן? יש לי ועידת פסגה, איפה זה? אולי מאחורה, אולי מקדימה. אולי מאחורה. בכל מקרה, עוד שנייה דוד בן גוריון בא, ואנחנו... אני מוצאת את הדרך. הגעתי לברז הזנקה. בכל מקרה... סליחה, מאיפה נכנסים? אתה יודע במקרה? נכנסים, מאיפה? אני רוצה להגיע לוועידת פסגה. איפה זה ועידת פסגה? מי את? אני נעים מאוד גולדה מאיר. 1969 עד 1970 ו... לא זוכרת. אז אתה שחקנית פה? משהו? אני לא משחקת שום דבר, אני גולדה. אני, יש לי רומן עם דוד רמז. אל תגלה אליו, כן? בכל מקרה, את מי אני מחפשת? את דוד בן גוריון, סליחה עם הגיל, אני כבר לא זוכרת. תאמינו לי, עם הגיל כבר לא זוכרים. איך קוראים לי? אני גם לא זוכרת איך קוראים לי. קוראים לי... גולדה, גולדה, כן, גולדה. אני גולדה. אני אכנס מפה וזה לא מעניין אותי, אני ראש ממשלה, מותר לי לעשות מה שאני רוצה. הם לא שמים לב. אני התפלחתי מהחנייה. למה מישהו יגיד לי לא? מישהו יגיד לי לא? אף אחד לא יגיד לי לא. אני אומרת לא. לי לא אומרים לא. טוב, תכף אנחנו מגיעים. גליה צריכה להישאר גולדה, את יכולה כל שנייה שלא דמות, כן? אז אני אשאר בגולדה.
גולדה זה יותר כזה... אז אני הייתי ב-1969, כן? כן. לא מוצאת את בן גוריון, איפה הוא? בטח הלך להשתין. עוד מעט מתחיל המופע. אני עושה עבודתי פסגה, כן? בוקר טוב. בוקר אור. 1969, בוקר אור. אנחנו ב-2018. אני למעשה כבר מתה, כן? עוד מתי האירוע מתחיל, תראו איזה מקום יפה. ברכה לי חטא. גולדה עושה גבות. בוקר טוב. רגע. בואי בצל. גולדאי. או, מצאתי את דוד בן גוריון. או, דוד בן גוריון, מה שלומך? או, מצאתי את דוד. נורא מרגש. גולדה, אני באמצע לשים נעליים. הוא באמצע לשים נעליים. אולי אני אוריד לו את המכנסיים. אני ביקשתי לא להכניס עיתונות. או, גברת דגל. בוא נצטלם עם גברת דגל. היי, אושי קוראים לי. הנה. היי, אושי. או, שלחי לי. תודה, גולדה. אני לא מוצאת את הסיגריות שלי. אחרי שמצאתי את דוד בן גוריון, אני לא מוצאת את הסיגריות שלי. אני משתכן ביחד, אבל... חבר'ה, זה לא מצחיק. אני חייבת לומר דבר. אבל תמיד פלאפון, איך יש לך פלאפון? אז זה בשידור חי, סליחה. זה בשידור חי. זה בשידור חי, גלי חי. תכה גולדה. שתי אנשים יפה, בוא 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 בוא. שימו לב, אנחנו מאחורי הקלעים. עוד מעט מגיע סבא טוביה, כן. למה? סבא טוביה מגיע. רגע, בוא נסתכל לשם, אנחנו פותחים לבידת פסגה. בוא נסתכלי אלה. מותר לטוביה, לגולדה לעשות אצבע משולשת? אה! הנה משה דיין, איזה חתיך! תראו, תראו! הוא מתלבש! הוא מתלבש! איך מגדילים את החגורה הזאת? משה, תגיד משהו, תגיד משהו. דיין, דיין, אדון דיין, תגיד דבר משהו. דבר תגיד, דבר. הוא אמר שנייה. בכל מקרה, הלך לי לאיבוד גם הבקבוק מים. אני לא מוצאת את בקבוק המים שלי. אני לא מוצאת אותו. אז אני רואה שאף אחד לא צופה. למה? כי אני מבוגרת? דוד, תגיד משהו, תביא לי הרי. אין על דוד, אין. תמיד היינו צמד חמד. טוב, הגיע הזמן לסגור את זה.